גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון, ובהמשך לסרטון הקודם שעשיתי שאני מנסה איפור קוריאני, אני החלטתי לעשות סרטון שלם רק על טוני מולי, כי טוני מולי זה מותג קוריאני שאפשר להשיג בארץ. אם יש מותג אחד קוריאני שכבר ידעתי על קיומו עוד מלפני שהגעתי לטוקיו וראיתי מלא איפור קוריאני שלא הכרתי, אז אני כן הכרתי את המותג טוני מולי, כבר ראיתי שכל מיני בנות נראה לי אנגליה וארצות הברית וכאילו כל מיני יוטיובריות אחרות בעולם שאני עוקבת אחריהם, ראיתי אותן מנסות, מדברות, זה מותג מאוד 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 חמוד, הוא קיים מ-2006, ואני חושבת שנוצר עליו קצת רושם לא נכון אולי בארץ אפשר להגיד, בגלל שהכל מאוד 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 חמוד. אז אני חושבת שהרבה אנשים רואים אולי את הסטנדים של טוני מולי בסופר פארם ומניחים שזה מותג ילדותי, אולי בגלל שהוא לא מאוד מאוד יקר אז אולי מניחים שהמוצרים פחות טובים, ומאוד מאוד מאוד חשוב לי לעשות את הסרטון הזה מעבר לזה שזה סרטון שאני עושה בשיתוף פעולה עם טוני מולי, אבל באמת אני חושבת שזה סרטון חשוב לעשות בערוץ הזה, כי זה באמת מותג שאני חושבת שלא כל כך מבינים אותו מספיק בארץ. כמובן אני הולכת לתת לכם את הדעה האמיתית שלי לגבי כל המוצרים, איזה מוצרים אני חושבת הם הכי מסט מהמותג, איזה מוצרים הייתי אולי מדלגת ממשיכה הלאה, וכמובן לתת לכם עוד כמה טיפים וטריקים על כל מיני מוצרים שיצא לי לנסות. אז יאללה, בואו נתחיל. אז אני חושבת שאני קודם כל הולכת להתחיל בטיפוח. אני חושבת שבאופן כללי טיפוח זה ממש הצד חזק ומעניין במותג. יש להם מלא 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 סדרות שונות, נגיד יש להם את כל הסדרה כזה של התמנון, תראו זה חמוד, קוראים לזה טאקו פור, יש להם סדרה אחרת שמגיעה ככה כמו ביצים, יש להם סדרה כזאת של פנדות. אז נעשה לכם קצת סדר, ויש להם כמובן גם דברים את הפירותיים, שאני חושבת שתמיד שרואים את זה בסטנדים זה כזה, מה זה? זה עגבנייה? מה? אני חושבת קודם כל נתחיל עם הסדרה של הפנדות. בעצם מה שמאפיין את הסדרה של הפנדות זה שני מרכיבים עיקריים, אחד זה ניאסינמייד B3, ויטמין B3, והשני זה תמצית במבוק, ובעצם שני המוצרים האלה אני מאוד רוצה להמליץ עליהם, Panda's Dream White Magic Cream שהוא שחור, שימו לב, והכחול נייבי, הם נראים מאוד מאוד דומים על המדף אז לא להתבלבל, הכחול נייבי זה ה-Panda's Dream White Sleeping Pack, זאת אומרת זה קרם לילה, זה כמו מסכת לילה וזה קרם ליום, ושניהם בעצם עובדים על העברה. אם ראיתם את הסרטון הקודם שדיברתי על איפור קוריאני באופן כללי, אז הקוריאניות מאוד אוהבות להיות לבנות, הן שונות פיגמנטציה. זה קצת מזכיר אותי, אני אותו דבר, והם תמיד מחפשים טיפוח שעושה הרבה העברה לאור ונלחם בפיגמנטציה, ובעצם המרכיבים כאן זה בדיוק מה שזה עושה. אבל שימו לב שבעצם ה-White Magic Cream, כשמניחים אותו על הפנים, אז בעצם הוא ממש לבן, החומר עצמו לבן, וכשמניחים את זה על הפנים זה ממש הופך את הפנים ללבנות. ולכן אני חושבת שהקרם הזה ממש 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 מצוין ומומלץ מאוד לבנות מאוד בהירות, כמוני, עד אולי שני גוונים יותר כהות ממני. צריך להיזהר, גווני אור היותר כהים, זה יכול להפוך אתכם לקצת אפרפרות. אם יש לכם אבל עניין של אדמומיות בפנים, קופרוז ונימים וסתם אדמומיות, זה ממש מעולה כדי לעזור לנטרל את זה. אני חושבת ממש אחד המוצרי דגל של המותג, כי הוא מאוד מאוד מיוחד, אני לא ראיתי דבר כזה בכלל בארץ. אז בתוך הסדרה של הפנדס דרים יש שני סטיקים גם לעיניים, אחד זה ה-So Cool Eye Stick, וככה זה בעצם מגיע בתוך הקופסה שלו, שימו לב שאלה מגיעים לא בתוך קופסה, הם מגיעים פשוט ככה על המדף. זה לא אומר שהוציאו אותו מהקופסה או משהו, ככה הם מגיעים, ויש את ה-Brightening Eye Base. בעצם ה-So Cool Eye Stick זה מוצר שאני חושבת שהוא מגניב, אבל אולי הייתי מוותרת עליו כי הוא לא עשה לי איזשהו אפקט
מאוד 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 דרמטי, אבל אני אומרת את זה גם עם כוכבית, כי אני לא אחת שיש לה הרבה הרבה נפיחויות מתחת לעיניים. יכול להיות שאם היו לי יותר נפיחויות הייתי רואה הבדל יותר משמעותי, אבל בעצם זה סטיק שמיועד לתת אפקט של קירור מתחת לאזור העיניים. יצא לי לנסות משהו מאוד דומה לזה ממילק קוסמטיקס. אני יכולה להגיד לכם שאם אני משווה בין השניים, מילק לא עשה כלום, זה לפחות הרגשתי באמת את ההתקררות מתחת לעיניים. מה שכן, ה-eye base, ה-braining eye base, זה באמת, אם אנחנו מדברים על כל הסדרה של הפנדה, מאוד מזכיר לי את הקרם יום, בזה שהוא פשוט הופך את האזור הזה לממש ממש לבן, ואז אני צריכה פחות קונסילר. אני משתמשת בזה באמת המון המון המון, אתם יכולים לראות כבר יצא לי לא מעט להשתמש בזה וכל המוצר כבר מג'ויף, ואני חושבת שגם זה מוצר ייחודי, אני לא ראיתי משהו כזה בארץ, בטוח לא. לגבי מחירים, אני לא רוצה סתם להטעות אתכם, אז אתם יכולים להיכנס באתר סופר פארם כדי לבדוק את המחירים, או בחנות סופר פארם, לא רק באתר. יש עוד סדרת טיפוח מגניבה שמדברים על זה הרבה, של הביצים. אז אחד מהם בעצם הזהב הוא פריימר, אז אני אדבר עליו אחר כך בהקשר של איפור. אני רוצה לספר לכם על שני המסכות האלה. הראשון זה ה-Blackhead Steam Bomb, שבעצם המטרה של המסכה הזו זה להוציא שחורים, לעזור עם שחורים וניקוי הנקבוביות, והיא בעצם מתחממת כמו, כאילו הם אומרים, כמו אם הייתם הולכים לטיפול של קוסמטיקאית ושמים לכם כאילו עדים על הפנים, וזה אמור לחמם את הנקבוביות וככה לעזור לשחורים להשתחרר. אז בעצם המסכה הזו מתחממת וזה סופר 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 מגניב. לא יצא לי אף פעם לנסות מוצר שעד כדי כך מתחמם על הפנים, הוא ממש נותן תחושה של חימום. בעצם מניחים את זה כמה דקות על הפנים, זה מתחמם ואז שוטפים את זה. אני חייבת להגיד לכם שכן היו תכשירים שראיתי הבדל ולא ראיתי הבדל, ותכף נדבר על זה, אם זה באמת כן ראיתי הבדל. אחרי שהסרתי את זה, הרגשתי שהנקבוביות שלי נראות קצת יותר נקיות. זה כן, כאילו באנגלית אומרים, it cleaned the congestion. וואו, איך אומרים congestion? הצטברות של ג'יפה. אני לא יודעת איך לתרגם את זה, אבל כן הרגשתי שזה עושה משהו, כן ראיתי שוני בנקבוביות שלי לפני ואחרי, וזה מאוד מאוד מגניב. יש בזה מין גרגרים קטנטנים כאלה, אבל זה לא עושה איזשהו פילינג אגרסיבי על האור או משהו כזה, בכלל לא. מוצר מאוד מאוד מגניב. המוצר השני גם מגניב, זה ה-Tightening Cooling Pack, וזו בעצם מסכה מאוד מאוד מגניבה גם. המרקם של הדבר הזה מאוד מאוד מגניב, זה קצת כזה מוסי, ויפט, משהו מגניב. אז זה בעצם מסכה לכיווץ הנקבוביות. עכשיו, אין שום דבר שבאמת יכול לכווץ נקבוביות, אבל כן יש משהו שיכול לתת מראה של נקבוביות יותר מקובצות, אפשר לקרוא לזה ככה. ובעצם המרכיב העיקרי שיש כאן זה קליפת הביצה. אם אי פעם יצא לכם לראות כזה ברשת, אנשים עושים מסכות DIY שממש שמים ביצה על הפנים, אז זה בא מאותם עולמות, אבל כמובן שפה יש גם עוד הרבה דברים אחרים, וזה הרבה יותר נעים על האור. המסכה הזאת גם נותנת אפקט מתיחה והסרה של תאים מתים, אז ככה נותן באמת איזשהו אפקט שהאור נראה קצת יותר מתוח, קצת יותר טוב, קצת יותר זוהר גם, ומסכה בהחלט מגניבה. בואו נדבר רגע על הסדרה הזו של התמנון, שזה מגיע ככה. זו בעצם סדרה שמיועדת יותר לאור שהוא שמנוני, ושהוא צריך ניקוי, נקבוביות, דברים כאלה, מצב כביכול אקנטי, אולי אור צעיר יותר. אני חייבת להגיד לכם שאני באופן אישי פחות התחברתי למוצרים מהסדרה הזו, רק בגלל שא' לי אין כבר אור מאוד שמנוני, אז אני באופן אישי מחפשת כבר דברים אחרים. כן, מסכה מאוד מגניבה זה ה-Bubble Pore Pack, מסכה ששמים אותה על כל הפנים, נותנים לזה כמה דקות, זה מתחיל לבעבע. בעצם אחרי שכל הבעבועות מפסיקות לבעבע, אז מתחת נשאר מין שכבה של כמו בוץ או חימר כזה, שקצת יותר, לא חימר כי הוא לא ממש מתקשה, אבל קצת יותר כמו בוץ ים המלח כזה נראה, שהוא בעצם מוציא את כל העודפי שומן
נגיד מהאור. הייתי אומרת שהמסכה הזו טובה, אבל לא הייתי מצפה ממנה לשנות לי את מצב האור באופן דרמטי. זה עובד טיפה יותר על אפקט ייבוש האור, וזה אפקט שאני פחות אוהבת, בוא נגיד ככה, גם לטיפול באקנה. יש כאן מוצר קטן וחמוד, קוראים לזה a blackhead scrub stick. זאת אומרת, סטיק שאמור ממש לעשות פילינג ולהוציא שחורים. קודם כל, אתם יודעים שאני באופן כללי פחות בקטע של פילינגים אגרסיביים, במיוחד אם יש לכם אור שהוא אקנטי וצעיר וממש עם פיצונים, זה פחות מומלץ לעבור עם פילינג אגרסיבי, כבר דיברתי על זה אין ספור פעמים. אבל מה שאני כן יכולה להגיד זה כשניסיתי את המוצר, לא הרגשתי שהפילינג עצמו עושה לי פילינג מאוד מאוד אגרסיבי, הוא כן היה הרבה יותר מעודן ממה שציפיתי, אבל יש משהו בזה שכאילו קצת לא סטרילי גם מרגיש, שאם אני משפשפת את זה על הפנים ויש לי הפרשות שומן ויש לי אולי פיצונים ולא יודעת מה, ואז אני מרטיבה את זה בעצם על פנים רטובות ואז אני סוגרת את זה ומשאירה את זה כאן, זה מרגיש לי פשוט מקום שיכול ממש לחגוג עם חיידקים גם. אז את המוצר הזה אני באמת פחות הייתי ממליצה עליו, זה אני באופן אישי. והמוצר השלישי מהסדרה שיצא לי לנסות זה הסבם control gel cream, קרם לחוץ לאור מעורב שמן. הוא מאוד מאוד ג'לי, מאוד מאוד קליל. אני חושבת שבנות שיש להם אור באמת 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 שמנוני ייהנו מקרם כזה, כי הוא מאוד מאוד קליל וזה ג'ל, זה לא קרם, זה ג'ל. בג'לי יש חומצות אמינו שעוזרות לכווץ נקבוביות, או לפחות לתת מראה של נקבוביות יותר מכווצות. יש כאן גם אפקת אלמוגים, שזה בעצם נותן את אפקט המראה המת, כי הוא סופח שמנוניות. ויש כאן גם את מי האוקיינוס שבעצם מעניקים לחות וכולי. אז יש כאן כאילו גם כזה לאיזון, גם מעניק לחות, גם נותן מראה מת. אני יכולה להבין איך שהרבה בנות יאהבו את המוצר הזה. ומבחינתי עוד מוצר שהוא must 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 לנסות זה המסכה הזו, שנראית כמו עגבנייה. Tomatox Magic Massage Pack. יש בזה בעצם תמציות של עגבניות, שזה אנטי אוקסידנט. יש פה כל כך הרבה. תמצית עלי סנטלה, לא יודעת מה זה, אבל כתוב שזה להגנה ויצירה אפקט רוגע באור. יש בזה, כמו שאמרנו, המיצוי עגבנייה שעשירה בנוגדי חמצון וליקופן לניטרול רדיקלים חופשיים. יש בזה תמצית לימון להענקת מראה אור אחיד ולהעברה של פיגמנטציה. בעצם יש המון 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 דברים בתוך זה שאני מאוד מאוד אוהבת. מניחים את זה על הפנים למשך דקה עד שתיים, נותנים ממש מסאז' לפנים, ואז נותנים לזה איזה 10 דקות, רבע שעה, כזה להתקבע, להתייבש על הפנים עד ששוטפים. ויש בזה כנראה איזשהו הפקת פנינה או משהו גם, כי המסכה עצמה היא גם קצת זוהרת, ואז בעצם שמסירים אותה זה באמת משאיר אפקט זוהר על הפנים. וזה מוצר מהמם, נגיד לפני אירועים רוצים כזה קצת יותר זוהר, זה מוצר שלגמרי אני בתור מאפרת הייתי מכניסה אפילו למזוודת איפור שלי, ואולי לפני שאני באה לעשות איפור אירוע למישהי, אז להניח את זה קודם כל על הפנים כדי לתק איזשהו אפקט של זוהר לפני שאני ממשיכה עם האיפור. אז וואו וואו, זה מעולה, מדהים, מדהים. בואו נעבור הלאה לאיפור. בואו נדבר קודם כל באמת אבל על הפריימר שהראיתי לכם לפני זה, מהסדרה של האג פור, זה הסילקי סמוד בום. וזה פריימר באמת וואו, באמת באמת וואו. עשיתי ממש תקריב כשהנחתי את זה, כדי שתוכלו לראות איך הוא ממש מצליח למלא לי את הנגבוביות, הוא ממש כזה ממלא אותם, יושב מעל, והמייקאפ, תראו, זה עליי היום, והמייקאפ יושב מושלם מעל זה. אם אני הייתי כזה עושה אולי את הטופ 5 שאתם חייבים לנסות, מעבר למסכה שדיברתי והווייטנינג קרים, אז זה שם בטופ 5. תנסו את הפריימר הזה, הוא מגניב רצח, הוא שונה מכל הפריימרים אחרים שיצא לי לנסות, והוא באמת עושה מראה סמודינג מטורף. הקוריאנים יש להם באמת אישו עם נגבוביות, אם לא שמתם לב יש פה הרבה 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 מוצרים שמטפלים בנגבוביות, יש להם אישו עם נגבוביות מאוד מאוד גדולות, אז אני הייתי מצפה, ובהקשר הזה זה נכון, שהם יעשו הרבה מוצרים טובים לתת פתרון ומענה לנגבוביות. נראה לי אני אעשה את זה בקטע של בוא נדבר קודם כל על הכי טובים מבחינת האיפור, ואז נעבור
לאט לאט, הלאה. אז אני רוצה לדבר על המוצרי גבות, כי הם וואו. עליי היום, אני באמת ניסיתי להתאפר עם כמה שיותר כדי שתוכלו גם לראות איך זה משתלב. צלליות לגבות, מעולות. אני משתמשת בגוון 0.2, ואני חושבת שזה יתאים ל-90% מהאוכלוסייה כאן בארץ, כי יש כאן גם את הבהיר, גם את הכהה, והשילוב ביניהם מושלם, ושום דבר פה לא חם, וזה הגוונים הבדיוק הנכונים, וזה פיגמנטי בטירוף, וזה לא זז ומתפרק, ואפשר, אפילו המברשת, האמת, אפילו המברשת שמגיעה עם זה, היא לא רעה בכלל, פשוט אני מעדיפה להשתמש כמובן במברשות שלי, אבל אפשר ממש לצייר אפקט של גבות, וזה נראה מעולה, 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 זה לא צללית שפשוט מתפזרת ונהיית טבעית מדי, כאילו, כמו שאתם יכולים לראות על הגבות שלי היום, יש נוכחות, זה מוצר, וואו, קוראים לזה Easy Touch. מעולה, ממש טוב. וגם הג'ל לגבות שלהם, ממש ממש טוב, הם קוראים לזה Inked Coloring Brow. אני משתמשת בגוון Dark Brown 0.3. קודם כל האריזה, תראו, זה מגיע ככה, כמו את, תראו, זה יפה. זה פשוט מהמם. ושוב, אני חושבת שזה משהו נורא נורא מהמזרח, שהם נורא משקיעים באריזות, והם אוהבים דברים חמודים ומושקעים ועם עיצוב מיוחד. ואנחנו יכולים כאילו לקחת את זה אולי לא ברצינות ולהגיד, אוקיי, זה הכל כזה ילדותי וחמוד, אבל כנראה שהמוצר בפנים לא טוב. וזה לאו דווקא נכון, באמת, אנחנו צריכים קצת להשתחרר מזה, כי זה כאילו קוריאני. תזכרו כל מה שאמרתי בסרטון הקודם על איפור קוריאני שניסיתי, זה ממש רלוונטי כאן. ג'ל הגבות, נראה על פניו סטנדרטי, טריוויאלי. אבל המברשת סופר נוחה, החומר מעולה, באמת צובע, עמיד, ונותן מראה של גבות כזה טבעיות. אני מאוד מאוד אהבתי את המוצר, וכאילו האריזה פשוט, אני באופן אישי, זה גורם לי לאהוב את זה עוד יותר. עוד שני מוצרים שאני רוצה להמליץ עליהם, זה האייליינרים, הג'ל שלהם, אז אחד מגיע כמו אייליינר ג'ל שאנחנו מכירים, בצורה כזו, ופה למעלה יש לנו בעצם את המברשת. המברשת גם טובה, לא רעה בכלל, והג'ל עצמו קרמי, פיגמנטי, קל לעבוד איתו, הוא לא כזה צ'אנקי, אפשר להגיע לשכבות דקות דקות, הפורמולה ממש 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 טובה, אני מאוד מאוד ממליצה על זה, וגם על האייליינר הזה, עכשיו שימו לב כי יש שניים שניסיתי, ועל זה אני ממליצה יותר, שימו לב שיש הבדל, זה ה-Black Gel BT Supreme Matte Liner, זה מגיע בתוך קופסה, כזו, אוקיי? ככה הקופסה בעצם נראית. אז אם אתם מחפשים את זה על המדף, תחפשו מין דבר כזה. וזה מה שעליי היום. הוא שחור, הוא עמיד, הוא יפה, קל להשתמש בו, אפליקטור מצוין. קוריאנים ויפנים הם ידועים בתור יצרנים של אייליינרים מאוד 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 טובים, וזה בהחלט אחד מהם מעולה. לעומת, תכף נמשיך עם הרשימה, אבל ה-Long Kinney Gel Pen Liner. אני פחות אהבתי את הפורמולה כאן, אני לא ידעתי מי באמת עד כדי כך שונה, אבל זה הרגיש לי פשוט פחות שחור. כל השאר היה סבבה, אבל זה הרגיש לי פחות שחור וקצת יותר מדולל. אז זה לא שזה מוצר רע, אני הייתי ממליצה מבין השניים על ה-Black Gel Matte Liner. ולשפתיים. תקשיבו, ניסיתי מלא מוצרי שפתיים, ואני חולה על אלה. עכשיו, ברמת העיקרון, זה נראה על פניו כאילו זה הכי מיועד לנערות, כאילו מבחינת העיצוב. קוראים לזה Petite Bunny Gloss Bar, וזה ממש כמו ליפ בלם עם טיפה צבע, כל כך נעים על השפתיים, ריח כל כך טוב, אריזה חמודה, אני כאילו זה מהמם, תראו, זה מושלם, ממש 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 מושלם. זה גוון 0.5, אני חושבת שזה גוון מהמם, וגם זה. זה גוון 0.2, Juicy Grape. קצת פחות רואים אותו, אבל שניהם הם נורא נורא שקפקפים, זה פשוט כזה לחוט עם קצת גוון, אבל הם נורא נורא נעימים על השפתיים. אני ממש אוהבת אותם, אני חושבת שהם סופר חמודים וכזה איזי בתיק. יש להם ריח כל כך טוב. אלה היו כאילו הפייבוריטים שלי כשזה מגיע לאיפור. בואו נדבר עכשיו על מוצרים שהם מעולים, הם טובים, הם לא הפייבוריטים שלי, הם לא הדברים שאני אומרת לכם must must must, אבל מוצרים בהחלט גם טובים. יש את ה-Panda's Dream Mascara, היא לא יותר מדי מעניקה נפח, היא לא יותר מדי מעריכה, היא מאוד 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 בסיסית אני חושבת, גם מבחינת הסוג מברשת והכל. מה שבעצם מיוחד בה שהיא עם
fiber, microfibers, הסיבים, ולכן היא נשטפת נורא בקלות, פשוט עם מים חמים, אפשר ממש להסיר את ה-fibers, למי שיש לה אולי ריסים יותר חלשים, היא לא רוצה ממש לשפשף עם מסיר איפור, זה יורד ממש בקלות. אני חושבת שהשם כאן, כאילו יש להם בעיה עם השמות. כשאני שמעתי Panda's Dream, אצלי Panda Eyes זה כאילו נותן סמאג', אני כאילו חשבתי שאני אמורה להניח את זה ולעשות לזה סמאג' אאוט ולעשות כאילו מראה של פנדה, ולא הבנתי כי כאילו למה שאני רוצה לעשות דבר כזה עם מסקרה. אז למעשה הם קוראים לזה Panda's Dream כי הם אומרים שזה לא ישאיר אתכם כפנדה, כאילו בגלל שזה קל להסיר את זה. זה מחשבה קוריאנית עם השמות והמילים הקוריאנים, אל תתייחסו למה שכתוב על דברים כאן ובאופן כללי אצל דברים קוריאנים, כי לפעמים זה נורא נורא מבלבל, נגיד אני לא מבינה מה הפואנטה, פשוט תקראו את ההוראות ואת התיאור על המוצר בעברית, מה כתוב, כי בעברית הם עשו תרגום יותר טוב לפי דעתי, משאר הקוריאנים שניסו לתרגם לאנגלית, ואז זה יוצא כזה מוזר. יש את ה-Pocket Bunny Sleek Mist, זה בעצם מיסט לפנים, כמו שהקוריאנים אוהבים, נכון, דיברנו על זה שהקוריאנים אוהבים את הכל בצורה של ספרי. יש להם שניים, אחד שהוא קצת יותר לחוטי, זה יותר על הקטע של הסופח שומנים, אבל עדיין מעניק לחוט, אז זה יותר על הקטע של קיבוע איפור כביכול. יש להם מוצרי שפתיים נהדרים, אודמים מאוד מאוד סטנדרטיים, אבל לא רעים בכלל, אודמים מתים כאלה, שמגיעים ככה בתוך אריזה שחורה, אז יש פה כמה גוונים שמאוד מאוד אהבתי, RD01, RD04, אני אעשה לכם סוואצ'ים כדי שתראו, אז פשוט מאוד מאוד מט, מאוד פיגמנטי, זה גוון שאני חושבת יהיה ממש טוב להרבה ישראליות, כאילו שהן לא בהירות ולבנות כמוני. אז המסקרה הלונג קיני, שהיא בעצם מאוד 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 קטנה במברשת, אני מאוד מאוד התלהבתי כשראיתי את זה, כי אני מאוד אוהבת את זה לריסים התחתונים, המברשת מושלמת, הייתי אוהבת את המסקרה קצת יותר, אם אני חושבת שהיה קצת יותר חומר על המברשת, אין הרבה חומר, אבל ככה בעצם אני יכולה באמת להניח הרבה ולא יהיו לי גושים אף פעם למטה, אז בהחלט אחלה המסקרה. אני בדרך כלל הייתי קונה את הקטנה הזאת של קליניק ואני כבר לא יכולה למצוא אותה, זו גם יותר זולה, אז אם אתם בקטע כמוני ואוהבות לקנות מסקרה קטנה לריסים התחתונים, זו ממש מגניבה, שוב קוראים לה Perfect Eyes Long Kinney Mascara. בואו נדבר רגע על מסקרה שממש ממש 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 אהבתי. יש להם סדרה שקוראים לזה Double Needs, ועל המדף זה מגיע ככה, ובעצם כל מסקרה נותנת פעולה קצת אחרת. אני הכי אהבתי את הוורודה, היא בעצם נותנת מראה מעוגל וערמה מטורפת. בצד הזה השתמשתי בה כדי שתראו את ההבדל, היא ממש עושה ערמה מאוד מאוד יפה, לא הגלתי ריסים היום, זה נראה מעולה. מה עושה הערכה, זאת אומרת ממש מעריכה את הריסים, השתמשתי בה על הצד הזה היום כדי שתראו את ההבדלים, והצהובה בעצם נותנת ווליום ונפח, ואני חושבת ששלושת המסקרות האלה ממש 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 טובות, הן לא מאוד שונות אחת מהשנייה, שלושתם נותנת אפקט די דומה, אבל אם את אחת שנוטה יותר למעוגל או מאורך או לאובי ווליום, אז פשוט תבחרי בהתאם למה שאת אוהבת, אבל שלושתם ממש ממש טובים. בואו נמשיך הלאה לטינטים. כמו שדיברנו בסרטון הקודם על איפור מקוריאה, יש אישו אצל קוריאניות עם ליפ טינטס. אני לא כל כך מבינה מה הקטע של ליפ טינטס, וכאילו בעיניי זה באופן כללי קצת מיותר, כאילו או שאני אשים משהו עם כל הכוח על השפתיים או שאני פשוט יניח אותו כאילו בקטנה, לא יודעת, הטינטים האלה אני באופן כללי פחות מתחברת. ספציפית אני יכולה להגיד לכם על ה-Get It Tint, יש גם את הרגיל וגם את ה-HD, הם מאוד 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 נוזליים, וזה הקטע של הליפ טינטס האלה, ואני פחות אוהבת את זה כי זה באמת מרגיש לי נוזלי ולא נשאר לי טוב על השפתיים. עם ה-HD ספציפית, אני יכולה להגיד לכם שיום אחד שמתי את זה באיזה סופה שהיינו עם חברים, והחברים שלי כאילו כולם אמרו פה אחד, אשלי, מה יש לך על השפתיים, זה לא נראה טוב. ואז שהסתכלתי במראה ראיתי ש
גם הוא כאילו פאצ'י, הוא לא נמרח כל כך באחידות, גם הוא כזה ירד לא אחיד, וגם הוא ברח לי מגבולות השפתיים. אז היו לי בעיות עם המוצרים האלו, אם את אחת שמוד אוהבת טינטים, אז אולי את אוהבי את אלה, אבל אני רוצה להמליץ לכם על הטינטים האחרים שלהם, שאלה מעולים לפי דעתי. וזה משל השפתיים שלי היום, וזה אלה שנראים קצת כמו לק, או אני לא יודעת מה לקרוא לזה, קוראים לזה פינקי בינקי, וזה נראה ככה. גם המברשת עצמה היה לי כאילו נוח להניח עם זה, תראו. זה, מה אמרתי? זה גוון אחד, יש איזה ריח, מה זה טוב. וזה פשוט הרבה יותר עוצמתי, וזה מרגיש לי כמו ליקוד ליפסטיק, אבל שהוא עם ברק והוא לא מת. והוא עם מלא מלא פיגמנט, עמיד, אכלתי עם זה. זה לא ירד, הייתי צריכה אולי טיפה חיזוק, אבל זה לא ירד. זה גוון מהמם, 01 heart attack ו-02 visual shock. אני אראה לכם סוואץ' כי גם זה גוון מאוד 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 יפה. ואני הייתי ממליצה לכם, אם אתם רוצים לנסות את הטינטים האלה, תנסו את אלה, תראו. יאו, מלא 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 פיגמנט, ממש ממש אטום. מלא פיגמנט מאוד יפה, כמו גלוס מאוד מאוד חזק. והמוצר האחרון לשפתיים, שגם כאן הייתי אומרת לכם, אני אהבתי על הרעיון והסדרה, אבל בפועל שהסתכלתי על המרכיבים פשוט קצת פחות התלהבתי. יש להם סדרה של מלא גלוסים, לא גלוסים, ליפ בלמים כאלה חמודים בצורה של פירות, ובעצם זה נגיד אוכמניה. זה נורא נורא חמוד, יש כאלה, יש אפרסק, יש תפוח, וכל אחד בעצם מריח גם כמוהו וגם מכיל תמציות כאילו של אותו פרי, וזה אחלה של דבר, אבל הדבר הקטן שיש לי להגיד עליהם זה שיש להם את הפרפין, ובעצם זה יכול לעשות בעיות מסביב, לפיצונים מסביב לשפתיים, למי שיש לה נטייה לפיצונים סביב השפתיים. היתרון בפרפין זה שהוא באמת מעניק המון לחות, אז אם את סובלת מיובש, יכול להיות שבכל זאת את מאוד תאהבי את זה, כי בכל זאת יש בזה יתרונות ויש סיבה ששמים פרפין במלא מלא מוצרי שפתיים, כי הוא באמת מעניק מלא לחות. מה שכן אפשר להגיד, תראו, כאילו ממש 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 עמיד, טינטים שלהם עמידים בטירוף. הטינט הזה שאני הנחתי אותו וממש מהר ניסיתי להסיר אותו, אתם יכולים לראות שהוא פשוט לא ירד לי מהשפתיים, הם באמת נורא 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 עמידים, הקטע של הטינטים זה שהם באמת מחתימים את השפתיים וככה זה נשאר מאוד עמיד. אז כשאני מסירה את זה ככה מהיד אתם יכולים לראות איך האודמים ירדו, אבל הטינט הזה לא זז. עכשיו סתם איזה שני מוצרי גוף מגניבים שחשבתי שאני אספר לכם עליהם כי הם באמת חמודים, זה ה-hand milk בצורה של הבננה. קרם ידיים בצורה של בננה, עם ריח של בננה, מאוד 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 חמוד, מאוד נעים. אני יכולה, יש לזה פשוט ריח של בננה, זה כזה חמוד ומעולה, והאריזה כל כך יפה כאילו בתיק נגיד את פוציאה בננה, אז לא יודע, it's like, זה חמוד, יש כאן מחשבה, אני בעד. והדבר האחרון זה אלה, הפוקט בני פרפיום בר, יש לי שלושה, הם סופר מגניבים, זה בעצם בושם בסטיק, זה ממש מגניב, כאילו נגיד סתם מטוס אסור לך לבוא עם נוזלים, או סתם בא לך לזרוק כזה משהו בתיק, ואת מפחדת שזה יישפך או ינזול או לא יודעת מה, זה כאילו בושם בסטיק, לא יצא לי לראות או לנסות כאלה. מבחינת הריח, אני חושבת שהכתום הכי אהבתי, רגע, בוא נזכר, הכתום יש בו משהו קצת פירותי אפילו, לזה יש ריח של טלק של תינוקות, אז למי שאוהב את הריח הפודרתי הזה הוא מעולה, אני אוהבת אותו האמת היא, זה כאילו ממש ריח טוב, אני לא יודעת להגדיר אותו, קצת פרוטי כזה, וזה הסגול, לזה יש ריח של כביסה נקייה, פרשי כזה. טוב, אז הסרטון הזה הפך להיות הרבה יותר ארוך ממה שציפיתי, שחשבתי שאני אשב לעשות סקירה על מוצרים של טוני מולי, אז היו לי באמת הרבה מוצרים. ניסיתי, אני חושבת, את כמעט כל המוצרים של המותג. אז אם לכם יש מומלצים מטוני מולי, תשאירו לי אותם למטה, וכמובן שאני לא יכולה לעשות סרטון כזה מבלי לחלק לכם מתנה. Just one minute, uno momento. אז עם כל המוצרים האלה של טוני מולי שיש לי, שמרתי שני מוצרים כדי לתת לאחת הצופות שלי. אז אם צפיתם עד כאן, את יכולה לזכות בשני מוצרים חמודים של טוני מולי. אחד זה הפנדס דרים מסקרה,
והשני זה ה-Brightening Eye Base. אז אם את רוצה לקבל את שני המוצרים האלה מתנה ממני אליכם, פשוט תשאירו לי למטה תגובה עם השם שלכם, המייל שלכם, you know the drill, כדי שאני אוכל ליצור איתכם קשר. וכל מי שרושמת לי, אין לי מייל, זה האינסטגרם שלי, אז תפתחי מייל, פיקטיבי, בשביל להירשם לדברים האלה. לא יודעת. אל תשאירו לי את האינסטגרם שלכם, תכתבו לי את המייל שלכם, כי רק ככה אני אוכל ליצור איתכם קשר. ותמיד אתם מתבאסים עליי, כי כאילו אני עושה גרלות באינסטגרם, ואז אנשים באינסטגרם, ביוטיוב מתבאסים עליי שאין להם אינסטגרם, ואז אני עושה דברים באינסטגרם, ואז אנשים באינסטגרם, ביוטיוב מתבאסים שאין יוטיוב. קיצור, you get it. אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח ללחוץ לייק! זה לא עולה לכם כלום, שום דבר, ורק ללחוץ את הלייק הקטן הזה, באמת עושה לי הרבה טוב על הלב. אז שיהיה לכולם המשך יום נפלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, bye!